ערב טוב לכולם, כאן רוני חזן מרדיו סול. אני רוצה להגיד לכם שאני משתתף באירוע הזה כבר פעם חמישית. מאירוע לאירוע זה יותר ויותר ויותר טוב. הערב זה בינתיים היה השיא. כל זמר הביא את השירה שלו, את הנגינה שלו, את המוזיקה שהוא יודע לעשות, וזה היה ממש ממש הנאה לשמע. אני רוצה להגיד לכם, אם תראו את התוכנית או אם תשמעו על קולות חדשים, רובי ראובני, זה המקום להגיד, זה ממש הצלחה לאומן שמתחיל, וגם בכלל, לראות אותו בכלל.